אז הייתה השאלה הבאה, מה ההיגיון שיש בן אדם שיותר ממה שהוא מפחד למות, הוא מפחד מכך שהוא ירצה למות והוא יהרוג את עצמו? זאת אומרת, אם הוא לא היה מפחד מהמוות בכלל, אז הוא לא היה מפחד למות. נגיד, אם הוא אומרים לו, אתה לא יכול למות. אוקיי, אז אין שום בעיה, אני גם לא מפחד שאני ארצה להתאבד, כי אני לא יכול למות. אם הוא היה בטוח שהוא לא ימות, גם אין שום בעיה. אז הוא אומר, תראה, למות אני לא רוצה. אוקיי, לא רוצה למות. אם הוא היה יכול להיות בטוח שהוא לא ימות. עכשיו, למות הוא לא רוצה. אבל, נגיד, אני אומר לו, אוקיי, ולמה אתה לא רוצה שיקרה לך ככה וככה? הוא אומר, תראה, כי אם יקרה לי ככה וככה, אני ארגיש מאוד מאוד רע. אוקיי, נו, ואז מה הבעיה? ואז אני ארצה להרוג את עצמי, אני ארצה למות. אני ארצה להרוג את עצמי ואני ארצה למות. אוקיי, אני אומר לו, ואז מה הבעיה? ואז אני אמות. עכשיו, אז לכאורה מה הבעיה בסוף? הבעיה בסוף שהוא לא רוצה למות, נכון? כלומר, אם נגיד ישפילו אותי, אז אני ארגיש רע, ואם אני ארגיש רע, אני אשנא את עצמי. אם אני אשנא את עצמי, אני ארצה למות. ומה הבעיה? ואז אני אמות. אז בסוף השורש הוא שהוא לא רוצה למות, נכון? יפה. אבל אם היית בטוח שלא תמות, אז אין בעיה, פתרנו את הכל. נגיד, אם לא היית מפחד למות, פתרנו את הכל. אבל עדיין, למרות שזה נשמע הגיוני שהשורש בסוף זה שהוא לא רוצה למות, עדיין אומר, תקשיב. מה שתדע לך, שאם אני ארוג את עצמי, זה הרבה יותר גרוע, אם אני ארצה למות, זה הרבה יותר גרוע מאשר אם אני סתם אמות. עכשיו, בוא ניתן דו... עכשיו, וזה לא בגלל להגיד שהוא מפחד מעולם הבא. אתה אומר, כי אם אני ארצה למות את עצמי, אז בעולם הבא עם עולם הבא. עכשיו, בוא ניתן עוד דוגמה אחרת. נגיד, יכול להיות שזה בגלל שהוא אומר לעצמו, כי אם אני ארצה למות, אז זה אומר שאני נגיד כישלון. כי אם אני רוצה למות, זה אומר שאני חושב שאני כישלון, ואני לא רוצה להרגיש שאני כישלון. אבל אם אנחנו נשאל אותו, ולמה אתה לא רוצה להרגיש את הכישלון? כי אם אני ארגיש שאני כישלון, אני אשנא את עצמי, אז אני ארצה למות. אבל בסוף הגענו לאותה נקודה. השאלה היא, למה שמישהו יפחד מזה שהוא רוצה למות, יותר מזה שהוא מת? זאת השאלה. אתה יש לך את התשובה? רוצה. אז התשובה היא כזאת. יכול להיות שזה באמת המחויב שלו, שהוא לא רוצה להרגיש חסר ערך יותר מהכל. לא, אבל אם אני אשאל אותו, ולמה אתה לא רוצה להרגיש חסר ערך? כי זה עושה לי מאוד מאוד רע, ואז אני ארצה למות. שאלה. מה אכפת לך שאתה חסר ערך? תהיה חסר ערך, מה אכפת לך? תראה, אז אני שמעת על מישהו, שגם אתה שמעת עליו. שאיך קראו לו? לא קראו לו. בקיצור, הוא לא רצה למות. אבל הוא ידע שבסוף הוא ימות. אז מה הוא עשה? הוא החליט להביא ילדים. הוא אמר, כן, כן, הוא אמר, תקשיב, גם אני אמות, לפחות יש מישהו שדומה לי שנשאר פה. חצי הוא דומה לי. בחצי הוא דומה לי. אז יש חצי ממני שנשאר פה, ואני גם אעשה שהוא יהיה כמוני, ואז זה כאילו אני נשאר פה, אני לא אלך למות. הנה, הוא נשאר אחריי. היה מישהו כזה. זאת אומרת, שהוא הרגיש שאם יש לו ילדים, הוא פחות מת. אמרנו את הסיפור? עכשיו, היה עוד מישהו. עכשיו, אז בוא ננתח את זה. זאת אומרת, שהוא אומר כזה דבר, אני לא רוצה למות, אבל יש יותר מת ופחות מת. זאת אומרת, עכשיו, איפה אתה מרגיש שאתה יותר מת? אם אתה מת בלי ילדים, או אם אתה מת עם ילדים, איפה אתה יותר מרגיש שאתה מת? כי כביכול לפני שאתה חי, אתה הולך למות, ואין לי איך למות. בילדים, זאת אומרת, אני מת מת, אין זכר אחריי. איפה אתה מרגיש יותר מת? אם אתה מת, ונגיד אחר כך, נגיד כתבת ספרים, ואתה זוכרים אותך בהיסטוריה, ואתה איזה מנהיג דגול, או ששכחו אותך, איפה אתה מרגיש יותר מת? אם אף אחד לא זוכר אותך, נכון? איפה אתה מרגיש יותר את המוות? אם כולם רוצים שתמות, או אם אף אחד לא רוצה שתמות, איפה אתה יותר מרגיש את המוות? אם כולם רוצים שתמות, כי אם אף אחד לא רוצה שתמות, אז כביכול זה שהם לא רוצים שאני אמות, זה כביכול ממשיך לחיות אותי גם אחרי שאני מת. אני לא באמת מת, כי עדיין אני בראש שלהם, עדיין רוצים אותי וכו' וכו'. ולכן, כאשר אתה רוצה למות, ואתה אומר לעצמך, לא מגיע לי לחיות, אני צריך למות, אני רוצה למות, אז זה כאילו, אתה כאילו, המוות שלך הוא יותר קשה, כי אתה אומר, זה לא שהוא רוצה להרוג אותי, אבל אני רוצה לחיות. אז כאילו, מהצד שאני רוצה לחיות, אני עדיין חי. מהצד שהוא רוצה להרוג אותי, אני מת. אז אני כאילו פחות מת, כי יש בי משהו שהרצון שלי לחיות ממשיך. אז כי בכל החיים שלי ממשיכים.
המוות שלי הוא לא מוחלט, יש כאילו עוד איזה משהו שרוצה לחיות, יש עוד איזה משהו חי. לעומת זאת, כאשר אתה עצמך רוצה למות, ואתה אומר, אני לא מגיע לי לחיות, אני צריך למות, כדאי שאני אמות, מה שזה לא יהיה, זאת אומרת שאפילו אתה חושב שעדיף שלא תחיה. אז זה כאילו זה מוות מוחלט יותר. זאת אומרת שהתשובה למה ששאלתי קודם היא, שבחוויה של אותו בן אדם, כאשר הוא רוצה למות, והוא חושב שמגיע לו למות, שהוא צריך למות, שכדאי שהוא ימות, כי הוא לא שווה כלום, כי משהו מסוים, אז הוא פשוט חווה את המוות יותר. זאת אומרת ככה, השורש הוא זה שהוא לא רוצה למות. זה השורש. והוא חושב שאם הוא ירצה למות, אז הוא יותר יהיה מת. זה העניין. ולכן הוא לא רוצה שהוא ירצה למות. כי אם הוא רוצה למות, אז המוות שלו יותר ממשי עבורו. זה הסיבה. לעומת זאת, אם הוא לא רוצה למות, אז הוא חושב שאם הוא ימות, זה יהיה פחות ממשי. אבל בסוף השורש הוא לא רוצה למות. ואם הוא אומר, לא אכפת לי למות, באמת, אז גם לא אכפת לי אם הוא רוצה למות או לא, כי אז אני אמות לגמרי וזהו, מה אכפת לי? האחרונה. השורש בסוף זה שהוא לא רוצה למות. וזה שהוא לא רוצה שהוא יחשוב שמגיע לו למות, זה בגלל... הוא יותר מת. שזה יותר, זה יותר ניגוד רצון עם זה שהוא לא רוצה למות. תתבונן בעניין. תתבונן.